נראה את התרגיל הזה, נפשט אותו ונראה איך פותרים אותו. זה משוואה ריבועית עם פרמטרים. בעצם התשובה לפתור את התרגיל הזה כמשוואה ריבועית, פשוט במקום רק מספרים נקבל את ה-x, נבטא אותו בעזרת פרמטרים. כן, אז זה התרגיל, x בריבוע מינוס 3x מינוס a בריבוע מינוס 5a מינוס 4 שווה ל-0. אני רוצה לסדר את המשוואה הזו ככה שיהיה לי את ה-A של המשוואה הריבועית, ה-B של המשוואה הריבועית וה-C של המשוואה הריבועית, שאני אראה אותם בצורה ברורה. אז בואו נראה, X בריבוע, אין לי פה עוד X בריבוע, אז הוא נשאר לבד, המקדם שלו זה 1, אפשר לרשום את זה. X, אין לי עוד X'ים במשוואה, אז מינוס 3X, אז המקדם של X זה מינוס 3, לכן B של הנוסחה זה מינוס 3, ו-C. עכשיו אני הוצאתי את המינוס מחוץ לסוגריים בשביל שיראה יותר יפה. הוצאתי מינוס מחוץ לסוגריים, ולכן בסוגריים יהיה A בריבוע ועוד 5A ועוד 4, והמינוס משותף לכולם. כשבעצם כל זה זה C של הנוסחה במשוואה הריבועית. כן? זה פרמטרים, זה מספרים. אין להם, הם לא מקדמים של X, הם לא מקדמים של X בריבוע. אלה מספרים נטו. לא צמודים ל-X, לא ל-X בריבוע, ולכן זה בהגדרה שלהם, הם C של הנוסחה. זה C של הנוסחה. אז הולכים למשוואה הריבועית ופשוט מציבים. הנוסחה הריבועית אומרת מינוס B, אז אני עושה מינוס B. מי זה? זה מינוס 3. שם אותו פה בסוגריים כדי שלא יתבלגל לנו המינוסים. פלוס מינוס שורש מינוס b בריבוע, זה מינוס b, נעלה אותו בריבוע. הנוסחה אומרת מינוס 4ac, אז זה מינוס 4 כפול a, זה כפול 1, אז התעלמתי ממנו, כפול c. c זה הביטוי הזה. שימו לב, שמתי את המינוס גם בסוגריים כדי שלא נתבלבל ונחשוב שזה מינוס 4 פחות הדבר הזה, אלא זה כפול כל זה. טוב, עכשיו כמו שאתם רואים, המינוס הזה כפול מינוס 4, בעצם זה נותן לנו פלוס 4, ואז אני ניגש לפתיחת הסוגריים האלה. בואו נתקדם. מינוס כפול מינוס 3 זה פלוס 3, פלוס מינוס. מינוס 3 בריבוע זה 9. פה זה הפך להיות פלוס, כי אמרתי לכם, יש פה מינוס כפול מינוס 4 זה פלוס 4, ונפתח סוגריים. 4 כפול a2 זה 4, a בריבוע זה 4 a בריבוע. 4 כפול 5a זה 20a. 4 כפול 4 זה 16. ושוב אני מדגיש, 4 הפך לי פלוס, בגלל שיש לי פה מינוס 4 כפול מינוס של הסוגריים האלה, כבר הפך להיות פלוס 4, ואחר כך לכפול בכל איבר בסוגריים, כן? נקבל את הביטוי הזה. בואו נסדר את הביטוי הזה בתוך השורש, ונראה מה יש לנו. מספר 4a בריבוע, אין לי פה עוד a בריבוע, אז הוא לבד, 4a בריבוע. a, אין לי עוד פה, אז נשאר 20a. מספרים 16 ו-9, אפשר לחבר אותם, 25. זה נשאר אותו דבר, זה אותו דבר. טוב, כשרואים דבר כזה צריך לצוץ לנו משהו כזה. הם לא מביאים לנו תרגיל שאי אפשר לצאת ממנו, אלא תרגיל שאפשר לצאת ממנו. בעזרת מה? בעזרת נוסחת כפל מקוצר. נוסחת כפל מקוצר, אז בואו נראה מה צריך לצוץ לנו. 4 זה בעצם 2 בחזקת 2. A בריבוע זה A בחזקת 2. 25 זה בעצם 5 בחזקת 2. אז אני מצמצם את זה על ידי כתיבה של כפל מקוצר מהכיוון ההפוך. אני פותח סוגריים, אמרנו, בשביל לקבל 4a, אני מוציא מהם את השורש. 4a בריבוע זה בעצם 2a. 2a. ב-25 מוציא ממנו את הריבוע, עושה שורש שלו, רגע, מוציא ממנו 5. אז יש לי 2a ו-5. איזה סימן יהיה באמצע? יהיה פלוס. מה שקובע זה הסימן פה, המקדם של ה-a הוא הקובע, ולכן יהיה פלוס. עוד פעם, איך אני הופך את זה לפרק את הנוסחת הפולינום הזו ולהפוך אותה לסוגריים, לכפל מקוצר. 4, השורש שלו זה 2. A בריבוע, השורש שלו זה A. אז מזה לקחתי את החלק הזה.
החלק הימני של הנוסחה של הסוגריים אני לוקח מפה, 25 זה בעצם 5 בריבוע, אז אני רושם 5. נשאר לי רק לעשות פה סימן, הסימן שקובע עוד פעם זה זה, אם היה פה מינוס אז פה היה 2a מינוס 5. ושוב, כמו בתרגילים האלה, יש לי סוגריים בריבוע ועל הריבוע יש לי שורש. שורש וריבוע מבטלים אחד את השני. אתה לוקח משהו, מעלה אותו בריבוע ואחר כך מוציא שורש, בעצם לא עשית שום דבר. שום פעולה לא השתנתה. לא עשית או לא עשית שום דבר. לכן השורש והריבוע מבטלים זה את זה. טוב, נשאר לנו. פלוס 3, פלוס מינוס 2a, פלוס 5 חלקי 2. נתחיל עם x1. ניקח את המינוס. 3, התחלתי עם פלוס, עם הפלוס קודם. 3 ועוד הסוגריים האלה, היות וזה פלוס לפניו, אז זה לא משנה לי. 2a ועוד 5, חבר זה 8 פלוס 2a. כדי שהביטוי ייראה יותר יפה, כן? זה בעצם הפתרון. שהביטוי יצא יותר יפה, יש לי פה גורם שותף, 2 הוא משותף ל-8 ומשותף לעצמו. אני מוציא 2 חוץ לסוגריים, תח סוגריים, כדי לקבל 8 נרשום פה 4, כדי לקבל 2a נכתוב פה a, וכל זה יחלק ל-2, 2, 2 מצטמצמים, סך הכל קיבלנו x1 שווה 4a. x2 אותו דבר, רק עם מינוס, כן? כי יש לנו פה x1, x2. עכשיו נעשה עם מינוס. כן. 3 מינוס הסוגריים, כל הסוגריים, המינוס, לא לטעות ולהשמיד את הסוגריים ואז יהיה לנו 3 פחות 2a ועוד 5, זה לא נכון, זו טעות. קודם כל לשים את המינוס, כמו פה, מינוס פחות כל הסוגריים, אחר כך נפתח את הסוגריים, וזה חלקי 2. נרשום 3, נפתח סוגריים, מינוס, זה כאילו רשום פה 1, מינוס 1 כפול 2a זה מינוס 2a, מינוס 1 כפול 5 זה מינוס 5. סך הכל קיבלנו את הביטוי הזה. בואו נחבר את מה שצריך לחבר. מספר 3 פחות 5. 3 מינוס 5 זה מינוס 2. מינוס 2a נשאר מינוס 2a חלקי 2. גם פה אני אוציא גורם שותף כדי לצמצם. אז 2 יוצא החוצה כדי לקבל. הוצאתי בעצם מינוס 2 החוצה. קיבלנו. כדי לקבל מינוס 2 כפול 1, כדי לקבל מינוס 2a, נכתוב פה a, סגור סוגריים, ויש לנו את הביטוי הזה. נצמצם את 2 ואת 2, לא לשכוח, המינוס לא נפל, ואז אני פותח סוגריים חזרה, זה מינוס 1, מינוס כפול a, זה מינוס a, וזה x2. פה הסברתי את העניין של הפולינום, ותשימו לב שתמיד זה ייתנו לנו משהו שאפשר לעלות אותו בריבוע, וגם פה משהו שאפשר, סליחה, משהו שאפשר להוציא ממנו שורש, גם פה משהו שאפשר להוציא ממנו שורש, והסימן נקבע על ידי זה. וזה הכל, אתם מוזמנים להשאיר. אתם מוזמנים להשאיר שאלות, ואני אענה על השאלות האלה. כבר באותו יום פשוט להשאיר שם הספר, עמוד ומספר שאלה ואני אפתור את השאלה הזאת.